אתה מבין? אמא שלי הוחזקה בדירת חדר וחצי. היא הייתה בחדר אחד קטן, סגור, והזוג גרו בחדר השני. בחדר לא היה חלון קטן שהם סגרו אותו, והיא לא יכלה לראות אם זה יום, אם זה לילה. ברגע שהיא הבינה שהיא לבד, היא פשוט אמרה לנו, תקשיבו, אני החלטתי, אני קראתי, אני למדתי את כל סיפורי השואה, אני אעשה יומן. אני קראתי שגלעד שליט היה עושה קצת ספורט, וזה מה שהחזיק אותה. היא הבינה מהר מאוד שמתפללים 5 פעמים ביום, והיא פשוט הייתה סופרת תפילות. והיא תדע את זה ביומן. והתפילות ורעש המואזין הדברים האלה נתנו לה את המתחם של להבין איזה יום, איזה לילה, איזה שעה, והיא הכל סביב זה. כשאני בא אליהם, רואים את המצוקה שלהם. יולה, יעל, כל הזמן ליד האמא, היא לא עוזבת את עדי. עד לפני יומיים לחשה, היא לא דיברה בכלל, לא בקול רם. נווה קצת יותר, אבל את יודעת, הוא מודע היטב מהרגע שנחטפו, מה שקרה, הוא ראה הכל וזה הכל. הוא לא מדבר בכלל, לא שואל, לא על האבא, לא על הסבא. עד כמה שאנחנו יודעים, הם כל 6 היו במקום אחד, טל לא היה איתם, לא. ראינו את חלק מהילדים שהגיעו עם פגיעות אורתופדיות. יש ילדה שנצרכה לניתוח. פגיעות ברגליים, פגיעות בידיים, צלקות שהיו על ילדים. קביעה על רגל של ילד, שהוא תיאר את זה כקביעה מאופנוע. ראינו תנאי היגיינה מאוד מאוד נמוכים, ממש ברמות שאני לא זוכר שנתקלתי בדברים כאלה על ילדים. סיפורים שאתה שומע ממחוזות אחרים, קינים, פריחות, אור מגורה, דלקות באור. חלקם ירדו במשקל בצורה מאוד מאוד משמעותית. מה זה בצורה מאוד משמעותית? 10 קילו ילדים, המון. הם הגיעו ואחרי המפגש הראשון עם המשפחה, מה רוצים דבר ראשון לתת לילדים שפוגשים אותם ונתנו להם לאכול, ובאיזשהו שלב מצאנו את עצמנו לוקחים מזון לתוך החדרים של הילדים, בשביל שלא יאכלו יותר מדי כשהם הגיעו, ככה משכתי יוגורטים ורוגלח וככה מתוך הידיים של הילדים, בשביל שזה לא יהיה יותר מדי. אנחנו נצטרך להמשיך ולתמוך בהם ולתת להם את הכל, גם עכשיו וגם בהמשך הדרך שלהם, אבל הם מדהימים. חבורה של ילדים שקיבלנו פה שהם מעוררי השראה. אנחנו יודעים שהיא לא ידעה למשל מה קרה עם אבא שלה. היא מאוד הופתעה לטובה לראות את אבא שלה באותו סרטון מפורסם, שהיא בעצם רצה במהירות של האור לתוך החיבוק של אמא שלה. ופתאום היא ראתה את אבא שלה, והייתה בטוחה שאבא שלה נחטף. היא לא ידעה שאבא שלה ניצל ויצא מזה. דבר ראשון שהיא שאלה, אחרי שהיא הסתכלה ככה מסביבה ופתאום לא ראתה את ליאור, את אח שלה, היא שאלה על אח שלה. וההורים נאלצו לספר לה, זה בעצם הדבר הראשון שמספרים לה, אחרי שהיא חוזרת, על אח שלה, שאח שלה נרצח. ממה שאני כן יודעת, וזה הדבר כמעט הראשון ששמעתי ממנה כשראיתי אותה, שכל התקופה הזאת הייתה בלי נעליים, במשך חודשיים כמעט. הילדה הזאת הייתה בלי נעליים.
היא מספרת שהשפילו אותה מאוד, שהיא חוותה חוויה מאוד מאוד קשה, שהתנהגו אליה לא יפה, וזה שרוט לה, זה שרוט לה עכשיו בלב. היא כל דבר שהיא עושה, היא נזכרת בחוויה משם. היא הייתה שם לבד? היא מאוד מאוד מפוחדת לגבי החטופים שכן נשארו שם. שזה יסכן. היא ממש עברה שם שטיפת מוח, ממש. והיא לא חיה בעולם שלנו כרגע, היא עדיין שם. אי אפשר להתמודד שם, אי אפשר. חייבים להוציא את החטופים משם. אם לא נוציא אותם עכשיו, הם לא יצאו בחיים. איך שומרים על שפיות? זאת אומרת, מה עושים כל היום? היא אומרת שרוב הזמן היא פשוט הסתכלה על הקיר. כאילו זה מה שהיה לעשות. ורק העסיקה את עצמה במחשבות של הבנות שלי בסדר, הבנות שלי בסדר, הבנות שלי בסדר, הבנות שלי בסדר. כאילו ניסתה כל הזמן לשכנע את עצמה. תגידי, יש דברים, נגיד, שלא רואים, אבל את בתור מי שמכירה את אימא, יודעת להגיד שמשהו השתנה? ההתלהבות שלה מכל דבר קטן, זאת אומרת, מהדבר הכי בסיסי שהיה לה קודם, לא יודעת, אולי מגבת למקלחת, או איזה שוקולד, או משהו לשתות. זה פתאום כאילו, רואים את האור בעיניים שלה כשהיא מקבלת דברים כאלה. או פעם שהיא תמיד הייתה, היינו מחסלים ארוחת ערב, זורקים אוכל כרגיל. היום אסור לזרוק אוכל, אין דבר כזה. הכל לשמור, לשים במקרר, למצוא מקום. זכינו לטפל ב-29 שווים עכשיו בשווה ה-30. כולם, כמעט בלי יוצא מן הכלל, הדבר הראשון שרצו לעשות כשהם פגשו את משפחותיהם זה לדבר. שמענו הרבה מהם על המשחק הפסיכולוגי ששיחקו מולם, שכחלק נקרא לזה, ההתעללות הפסיכולוגית שהם עברו, אז גם הוא היה גם קשור לידיעות ולמידע שכן משתפים ולא משתפים. כחלק מהפסיכולוגיה של שווה ושבוי, של יצירה של תלות בשובים, אבל תחושה שלי, ממה שאני שומע מהאנשים, זה שוכלל ברמות מאוד גבוהות. למה אתה מתכוון טרור פסיכולוגי משוכלל? התחושה היא שהיה שם אירוע פסיכולוגי מתוחכם, מתוכנן, מתוזמר, ולא איזושהי מערכת יחסים שנוצרה במקרה בין שווה מסוים לחטוף מסוים, אלא נייצר את התשתית הפסיכולוגית כדי לשחק להם בראש באופן שישיג את מטרותינו. היו גם עדויות על התעללויות? כן. אבל אני לא אפרט, כי כמו שאמרתי, אני כן יכול להגיד שזה על כל טווח ההתעללות שהאדם יכול לחלום עליו, וכשאני שמעתי חלק מהשווים שפשוט רצו לספר ומצאתי את עצמי יושב ליד המיטה שלהם שעות ושומע את הסיפור, זה לא שונה מעדויות של אנשים שחזרו מהגטו או ממחנה ריכוז. זה מרגיש ונשמע אותו דבר. אני חושב שאנחנו לא יכולים לישון בלילה על אלה שחזרו והסיפורים שהם יספרו. ואני אומר עוד פעם, זה ייקח זמן עד שזה יצא. ויש לנו עוד מלא אנשים שם, שכנראה מוחזקים בתנאים פחות טובים. וככל שנוקפים הימים, הם שם. אז אני אישית קשה לי נורא לישון בלילה. ואני חושב שלכולנו אמור להיות קשה לישון בלילה כרגע.